אז מה קורה חברים? אני רוצה לדבר איתכם שנייה על התודה. כמה חשוב להגיד תודה על מה שיש לנו בחיים? אני בתור אדם לקוי ראייה, נוהג כל בוקר לקום בבוקר ולהגיד תודה על הראייה, תודה על השמיעה, תודה על האף שיש לי להריח, לנשום, תודה על האוזניים שאני יכול להקשיב, תודה על הפה שיש לי לדבר. כמה חשוב להגיד תודה. בתור אדם לקוי ראייה שקורא עם מכשיר, ולא יכול לקרוא ישירות מהספר, אני יודע להעריך כפליים. את הראייה שלי, בתור אדם שהולך עם הרגליים אבל נעזר בקביים. אני יודע להעריך את ההליכה שלי. חברים יקרים, תעריכו את מה שיש לכם בחיים. יש אדם שלא עלינו יום אחד, כבר לא מדבר או לא שומע. הוא שואל למה? למה זה קרה? לא השתמשת במה שנתנו לך, אז איך אתה יכול לשאול למה? חברים יקרים, תבחרו להגיד תודה על מה שיש לכם. ולא חס... לאו דווקא, גם אם אין לכם על מה להגיד תודה, תתאמצו לחפש. תמיד יהיה על מה? תתאמצו לחפש על מה להגיד תודה. כי אחר כך גם שיהיה ל... אתם תזרימו עוד שפע גדול לחיים שלכם. אם אתם תיתנו למישהו מתנה, הוא יגיד לך תודה, אתה תרצה לתת לו עוד אותו הדבר עם בורא עולם. אם אתם יודעים להסתכל על מה שבורא עולם נתן לכם בצורה טובה, הוא ימשיך לתת לכם. אתם תגידו, הוא לקח מכם איזה משהו, תגידו, למה לקחת? כי לא הסתכלת על מה הטוב שנתתי לך. חברים כרים, תבחרו להגיד תודה על מה שיש. תחייכו, תשמחו ותחיו בעוצמה רבה ביותר.